לא מעט מבודדי קורונה יש עכשיו מהקואליציה, רובם בגלל חשיפה לשר רפי פרץ שהודיע אמש, יצאתי חיובי לבדיקת קורונה שעשיתי ביום שישי, מרגיש כרגע טוב. הוא על סטריליות, אני מבקש. פרץ הוא השר השני שהובחן חולה, אחרי ליצמן. בעקבות מחלתו נכנסו לבידוד גם השרים שבאו איתו במגע, זאב אלקין, אורלי לוי אבקסיס ויעקב אביטן. ברוך השם, משתבח שמו לעד, מרגישים טוב, הכל בסדר, אנחנו שמרנו על עצמנו, שומרים על עצמנו, אבל לבורא עולם מגלגל את העניינים, שגם אנחנו נקראנו להיכנס לבידוד. ברקע, טענות שהופנו כלפי מנכ״ל המשרד לענייני ירושלים, אבי כהן, שייתכן כי היה זה שהדביק את השר, על שהגיע לעבודתו כשחש ברע ולא הקפיד על עטיית מסכה. במשרד לענייני ירושלים אומרים שאין שמץ אמת בטענות, מפני שהמנכ״ל עטה מסכה בכל העת, ונבדק ברגע שהרגיש במחלתו. אנחנו הדוגמה. בסוף אנחנו מבקשים מהציבור, לא ייתכן שאנחנו נדרוש מאחרים, ואנחנו לא נעשה. חזל אומרים, התקוששו וקושו. קשות עצמך, ואחר כך קשות אחרים. גם מפקד מחוז ירושלים במשטרה, ניצב דורון ידיד, מצא עצמו בבידוד לאחר שנפגש עם השר פרץ, וקיבל את ההודעה על כך בזמן שנכח בהפגנות אמש בירושלים עם לא מעט אנשים. ולא רק מי שהתקרבו לרב פרץ מבודדים, השר אלי כהן וחברי הכנסת אבי דיכטר ואוסנת מרק נמצאים בבידוד מאתמול בשל חשיפה לאורח שהגיע לכנסת. למרות ששרים אחרים שנחשפו לאותו אדם דווקא קיבלו פטור מבידוד וביניהם השר אוחנה. הייתה כאן חקירה, ראתה שלא היה כאן מגע, שהוא מגע מסכן ולכן הוא לא נכנס לבידוד. וכך רבים בקואליציה אינם יכולים להגיע להצבעות, דווקא בתקופה שבה האופוזיציה מנצלת כל ישיבת מליאה כדי לאתגר את הקואליציה בכנסת.